אוקיי, זה סרטון נוסף בנושא של אבטחת מידע תשתיתית. היום אנחנו נראה סוג של התקפה על פרוטוקול DHCP. נראה, הסרטון הזה ספציפית ידגים denial of service attack על ה-DHCP, בו אנחנו נגרום ל-DHCP server לעבוד קשה, וגם אנחנו נקצה את כל הכתובות שלו ואת כל הכתובות בפול שלו, ולא ניתן נגיד עבוד מכונות אחרות שהן לגיטימיות ברשת לקבל IP, ולמעשה אנחנו משתקים את העבודה של הרשת. ובסרטונים בהמשך אנחנו נראה איך אנחנו מתגננים באמצעות פיצ'ר שנקרא DHCP Snooping, ששם אנחנו אומרים לו לאיזה פורט אנחנו מוכנים לקבל DHCP, תעבורה של DHCP Servers, כאילו תשובות, replies מ-DHCP Server. זאת אומרת, אנחנו למעשה מגדירים, אומרים לו איזה פורטים אני מוכן לשמוע, או יותר נכון להגיד, אני סומך, trust, סומך על מה שמחובר לפורט הזה, שהוא ייתן לי כתובות נכונות. בהמשך אנחנו נראה גם התקפה של רוג סרבר, שבו ה-DHCP, אני למעשה גורם לו, משתק אותו, ולמעשה שם DHCP סרבר חלופי, שיענה במקומו וייתן לו default gateway שגוי, שהוא יהיה למעשה default gateway שלי, של המכונת ההתקפה שלי, של ה-backtrack, של הכלי. ולמעשה אני עושה פה סוג של man in the middle attack, אבל זה יותר מורכב, ואנחנו נראה את זה בסרטים בהמשך. אוקיי, אז יש לי פה את התרשים הזה, יש לי פה את המכונת כלי, backtrack, לצורך העניין. יש לי פה את הראוטר שהוא יהיה ה-DHCP pool, אוקיי, הגטווי שלי, ויש לי פה Windows 7 קליינט תמים, שידגים את הקליינט התמים והחמוד שלנו. אוקיי, אז בואו נלך לראוטר 5, conf-t, אני כבר ב-conf-t, אינטרפס, fast ethernet 0, בואו נראה שזה זה באמת, כן. ניתן לו IP address 10.0.0.254.95 no shot. ונלך נגדיר עכשיו את הפול, DHCP pool, נקרא לזה data, נגיד לא יודע מה, DHCP pool. פה אני נותן לו את הנטוורק, סליחה, לפני שאני נותן לו את הנטוורק אני צריך להגדיר excluded DHCP, excluded addresses. אז אני אומר נגיד מ-10.0.0.1 עד 10.0.0.10, אל תקצה מהדווח שאני הולך לתת לך מהפול. בנוסף גם 254, ראינו שזה שמור למכונה הזאת שהוא יהיה הדיפולט ראוטר. ועכשיו אני חופשי ללכת להגדיר את הפול. פה אני נותן לו נטוורק שממנו הוא יכול להקצות, 10.0.0.0. פה אני יכול לתת לו מאסק, אז אני, בוא נגיד 24, ודיפולט ראוטר 0.0.0.0 זה יהיה המכונה הזאת. ו-DNS server, בואו נגיד לצורך העניין 10.0.0.2, אני מקפיד לתת לו מה excluded ו-end. עכשיו אני רוצה לעשות debug DHCP debug IP DHCP server events בואו נראה את פקודות נוספות, show IP, DHCP, פה יש לי binding. אנחנו רואים כבר שיש לי מכונה אחת שביקשה IP. אוקיי, אם נלך שנייה ל-Windows 7, יש לנו רק שתי מכונות, בואו נקפוץ ל-Windows 7. והנה היא קיבלה את ה-DHCP 0.0.21, היא ביקשה אותו. כל כמה זמן הוא מנסה, כל עוד אין לו IP, הוא מנסה לבקש וגם לחדש, מה שנקרא ליס. וזה כבר בנושא שקשור ל-DHCP, זה אני חושב שעשיתי סרטונים בנפרד על זה, בנושא של תחת Linux issues. אז בואו נשחרר אותו, IP config release. אני מחזיר אותו לפול.
פיקס לשמור, וכרגע אני רואה שהוא לא מוקצה. אנחנו רואים פה שביקשתי לשחרר אותו. אוקיי, עכשיו בואו נפעיל את ההתקפה, נלך לקלי. בואו נראה את הביינינג שיש לי. כרגע עם ביינינג, ובואו נבטל רק את הדיבאג מוד הזה, כי הוא יציף אותי. עכשיו בואו נלך לקלי ונפעיל את ההתקפה. בוא נעשה קוויט, נפתח את הכלי מחדש. ירסיניה, הכלי הוא ירסיניה, מינוס i זה אינטראקטיב, שזה חלון מבוסס טקסט מוד, מה שנקרא אנקרסס, מי שמכיר לינוקס. ויש גם אפשר לעשות מינוס g גדולה, שזה גוי, אבל בגוי יש לי שם איזה באג שלא מאפשר לי להחליף את הכרטיסים, אז אנחנו נצמד לזה. H. אוקיי, אני פה מסך מזכיר, הראיתי כבר את הכלי הזה, אבל אני אז אעבור עליו בקצרה עוד פעם. יש פה כל מיני דברים שאנחנו בוחרים. אנחנו רואים פה שהמוד של התקפה זה STP, שזה הסרטונים הקודמים שעשיתי. אז אנחנו נבוא לפה ונעשה שני דברים. קודם כל צריכים להחליף את הכרטיסים, אז נעשה I. אתם רואים שאתרנט 0 זה on ואתרנט 1 off, אבל לפי התרשים שלנו הטראפיק הוא דרך אתרנט 1, אנחנו צריכים להחליף את זה. עוד פעם, הכל כפוף לתרשים ולסביבה שקיימת לנו. אז אנחנו נלחץ A לכבות את זה, ו-B כדי להדליק את אתרנט 1 ו-Quit לצאת, ו-G כדי להחליף את סוג ההתקפה על פרוטוקול DHCP, ופה X כדי לבחור את סוג ההתקפה תחת הנושא DHCP. ופה אנחנו רואים שיש כמה סוגים. אתם רואים, פה אני יכול לעשות Creating DHCP Rogue Server, שהוא יהיה שרת למעשה שדרכו התעבורה היא אוקיי, אני הופך להיות ה-DCP server, אוקיי, ואני יכול גם שהתעבורה, כמו שהזכרתי קודם, תעבור דרכי, כי כיוון שאני ה-DCP server, אני אומר לקליינט מי הדיפולט ראוטר שלך. וזה כמובן נכון רק לאלה שרוצים לתקשר דרך הראוטר, אבל באמצעות התקפה של ARP ספופין, שאני אעשה את זה סרטונים בהמשך, אפשר גם לשתק את ה-PCs, להחליף, אבל זה אני אראה בהמשך, לא רוצה להיכנס לסרטון הזה. אז אנחנו נתמקד באחד, Sending Discover Packet. Discover Packet זה הפקט למעשה ה-Request ל-IP. אני מבקש IP מה-DCP Server שלי, ואנחנו נראה שאנחנו נבקש הרבה IP וכל הזמן באופן רציף, עד שאנחנו נעשה exhaust, נגמור את כל ה... פה הגדרנו לו בסביבות 240 כתובות, כי פול של 20/24 סאבנט מאפשר לי 254 כתובות. צמצמנו עוד 11, אז יש לנו 243 לחלק. אז בואו נבחר 1 ו-off we go. אנחנו רואים פה שהוא מריץ discover, discover, discover. ואם נעשה פה, אתם רואים שהוא פשוט גם שיתק לי את ה... אני פשוט לא יכול להקליט, כי כיוון שהכל נמצא על אותו מחשב, אז הוא גם מאט את ה... אתם רואים, הנה, נעשיתי פה DCP bind, ותראו כמה הוא מקצה. שימו לב כמה הוא מקצה. הוא כבר הקצה מסע, אני חושב שהוא, הנה, הוא מקצה את הכל כבר. הנה, הקצה. מקצה את הכל. עכשיו, בואו נלך לווינדוס 7, ונעשה IP config /renew. אם נעשה פה את הדיבאג, שוב הדיבאג הזה, טוב, פה אני, זה מה שרציתי להימנע, כי פה אני רואה למעשה את ה... הוא ממשיך לשלוח כל הזמן דיסקאבר, להפציץ, להעמיס אותו, את ה-DCP server, שגם לא יוכל להגיב. ושימו לב פה שהווינדוס בכלל לא מצליח לקבל IP. שימו לב, הוא תקוע.
והשרת לא מצליח, גם לא צליח להגיב וגם אין לו DCP לחלק לו, אוקיי? אז אולי בנס פתאום מתישהו יצליח לקבל IP, אבל שימו לב את התופעה, זו התופעה של ההתקפה. עכשיו, אם נבוא לפה ונפסיק את ההתקפה, נעשה ליסט ונבטל אותה, אז אנחנו נראה לאט לאט שהעניינים משתחררים. נבטל את זה, show IBDCP binding, אבל אנחנו רואים שעדיין הכל מוקצה. אתם רואים, למרות שהפסקתי את ההתקפה, עדיין הכל מוקצה. ועדיין, למרות שההתקפה הותקפה, עדיין, אתם רואים, פול, הנה, פול exhausted. אוקיי, אם נלך לעשות clear IPDCP binding, כוכבית, והנה אנחנו רואים שמישהו פה קיבל, הנה הוא קיבל, ה-PC Windows שלנו קיבל 21, כי למעשה על ידי ה-Clear שחררתי למעשה את כל ה-Bindings, את כל ההקצות שהוא עשה. אז אוקיי, אז זאת גם על ההתקפה, בהמשך נראה איך מתגוננים, איך מבצעים התקפות נוספות על DCP.